כמה שהאדם בוטח בשם יתברך, ככה הקדוש ברוך הוא מתנהג איתו. כמו שכתוב, אדוני צילך על יד ימינך. הצל הזה, כשאתה מראה לו אצבע, הוא מראה לך אצבע. אתה מראה לו שתי אצבעות, אף הצל מראה לך שתי אצבעות. זאת אומרת, שלפי מידת הביטחון שלך, שאתה סומך על הקדוש ברוך הוא, באותה מידה בדיוק הוא עוזר לך. תפתח עליו הרבה, הוא יעזור לך הרבה. תפתח עליו קצת, הוא יגיד לך, לך תסתדר. אתה בוטח באחרים, אתה בוטח בעצמך. תסתדר עם אחרים ותסתדר עם עצמך. גם הטבע עצמו הוא נס. וזה אחד מהיסודות של האמונה, שהכל בהשגחת שמיים. והרמב"ן מלמד אותנו בזה, את הכלל הזה, בסוף פרשת בו. והוא כותב כך, מן הניסים הגדולים המפורסמים, אדם מודה בניסים הנסתרים שהם יסוד התורה כולה, שאין לאדם חלק בתורת משה רבנו, עד שנאמין בכל דברנו ומקרנו שכולם ניסים. אין בהם טבע ומנהגו של העולם כלל, בין ברבים ובין ביחיד. אלא, אם יעשה המצוות יצליחנו שכרו, ואם יעבור עליהם יחריטנו עמשו, והכל זה בגזרת עליון. אז הרמב"ן מלמד אותנו שאין דבר כזה טבע. הוא אומר שאנחנו מחויבים להאמין בכל דברנו ומקרנו, שהכל זה ניסים. גם אם אתה מקבל משכורת בעשירי, זה נס. ואדם שהולך לעבודה, הוא צריך להבין שלא הוא מפרנס את עצמו, אלא שהשם בחסדו מאפשר לו ללכת לעבודה ומאפשר שהצ'ק ייכנס בזמן, כי אנחנו ראינו הרבה פעמים שמתעכבות משכורות ושלא משלמים בכלל ושסוגרים מפעלים. אז הכל זה נס, רק שזה נס שהוא דרך הטבע. אז יש ניסים שהם בתוך הטבע ויש ניסים שמעל הטבע, אבל הכל זה נס. אפילו אדם רשע ממש, אם הוא יפתח בקדוש ברוך הוא שיעזור לו, אז הקדוש ברוך הוא יעזור לו על כל דבר אמת. כמו שאמרו חכמים זכרונם לברכה, רבים החובים לרשע והבוטח באדוני חסד יסובבנו. רבי אלעזר ורבי תנחום בשם רבי ירמיה אמרו, אפילו רשע הוא בוטח בשם, חסד יסובבנו, החסד יבוא אליו מכל מקום. למה? כי הוא בוטח בשם, בגלל שהוא בוטח בשם. גם הרשע הזה שיש לו הרבה מכאובים, אם יפתח בשם חסד יסובבנו. כן פרש הרמב"ן בספר אמונה וביטחון על הפסוק בטח באדוני ועשה טוב, אף על פי שאין בידך מעשים, זאת אומרת שאין בידך הרבה מעשים טובים, מצוות תורה ומעשים טובים, ותדע בעצמך שאתה רשע, עם כל זה בטח בשם, כי הוא בעל רחמים וירחם עליך, כמו שכתוב, ורחם על כל מעשיו, גם הרשעים זה מעשיו, בין שתהיה צדיק, בין שתהיה רשע, העיקר בטח בשם. ואחר כך אמר ועשה טוב, בטח בשם ועשה טוב. אף על פי שהוא רחום וחנון, אל יבטיחך יצריך רע שלא תראה רע. כי הבורא יתברך שמו מעריך רוחו וגובה דילה. בכל מקרה, אפילו אם יש רשע שהוא בוטח בשם, השם עוזר לו. כתוב ועשה טוב. למה? כי הקדוש ברוך הוא, אפילו שהוא אל רחום וחנון, אז שלא יפתה אותך יצר רע ויגיד לך, הנה אתה רואה, אתה עכשיו קיבלת מה שבטחת על הקדוש ברוך הוא, אז תמשיך לעשות רע. לא ולא. כי הקדוש ברוך הוא זה שהוא נותן לך עכשיו, זה בגלל שהוא סבלן, אבל לא לשכוח יצר רע, שהקדוש ברוך הוא גם לא ותרן.